מימד שיחה כזאת. אז כאילו קודם כל תביני מה שאל, אחר כך, אתה יודע, נתקדם קדימה. מה טוב? את קודם רצית לדעת מה זה כלום, נכון? עכשיו את רוצה להבין מה את שואלת. תבחרי נושא, מה את רוצה? כן. לא יודעת מה זה לדעת? לא, מה אתה אכפת לך בכלל? סתם, סתם. לא אכפת לי, לא אכפת לי, לא אכפת לי שום דבר. תסתכלו טוב טוב. אני רוצה משהו, אני מנסה להעביר מסר אחר. היא שאלה שאלה. ואז עברנו למשהו אחר. ואז אמרתי לך, תגידי לי, אולי אני אענה לזה, אולי אני אשאל שאלה יותר מעניינת. אמרתי, כן, כן, תשאל. ואז עוד פעם החזרנו לך את הפוקוס. זה גישה לא רצינית. כאילו, אם החלטת שיש לך שאלה, מתמקדת בשאלה הזאת, זה שום דבר בעולם לא מסיח את דעתך מהשאלה. איך ייתכן שכל הזמן את עוברת שאלות? זאת אומרת שאם את יודעת מה אני שואלת, אני שואלת כל הזמן מה זה כלום, מה שהייתי שואלת. לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. אני מנסה להעביר מסר אחר. שיש לך משהו בראש, תתרכזי בו, ולא משנה מה קורה מסביב. איך, סיפורים, לא יודעת, זה אני רוצה. לא, אין לי מושג. כאילו, את יודעת, יש, נגיד לפעמים לדוגמה, אני אומר למישהו משהו, סתם, באיזה עניין. או שאני מנסה להבין איזה דבר. אבל בן אדם שמולי מנסה לרמות אותי. מנסה לרמות אותי. עכשיו אני, עכשיו איך אני, עכשיו איך אני יודע שהוא מנסה לרמות אותי? אני נגיד שואל שאלה על משהו מסוים, אז אני קורא שהוא מתחיל לספר סיפורים על נושאים אחרים. עכשיו אני, כאילו אני מבחינתי בשנייה שאני מתחיל לשמוע את הסיפורים, אני פשוט כאילו מנתק, עושה מיוט כזה. זה לא משנה, אני רק מדי פעם בודק לי, יש קשר לשאלה שלי? כאילו זה בכלל לא משנה לי מה הוא מספר, כאילו... הוא סיים, נכון, סיפור נחמד, עכשיו תסביר לי איך זה קשור למה ששאלתי. כאילו זה לא משנה בכלל, יש לי שאלה, מה התשובה לשאלה הזאת? לא שום סיפור אחר. אוקיי. יפה, עכשיו, אבל זה כשברור לך מה אתה רוצה. ברור לך מה אתה רוצה, אתה יכול להתמקד בזה, כי אם לא ברור לך מה רצית, אז מורחים אותך. את מרחת את עצמך. אני קודם כל מרחת את עצמי. נכון. עכשיו, כשאני אשאל אותך ואתה ראית שאני כבר מסתובבת בכל מיני... אני רציתי לראות מה את באמת רוצה. רציתי לראות מה את באמת רוצה. את באמת רוצה לדעת מה זה כלום, או שאת אולי רוצה משהו אחר, ואת לא יודעת מה את רוצה, אז את דוחפת את זה דרך איזו שאלה אחרת שנראית לך הכי קשורה למה שאת באמת רוצה. אוקיי. ובינת הכוונה, יש, ואני שואל, תקשיב, מה זה כלום? אני רוצה לדעת באמת מה זה כלום, רוצה להבין את זה. יש לנו שומר, תראה, אני בכלל איזה משהו אחר וזה, ואין לי מושג איך להסביר את זה, ונראה לי שעכשיו הכי מתאים לשאול זה מה זה כלום, כדי לבטא שאלה אחרת. אוקיי, שבעצם אני יכולה להסתכל שזה לא... עצם יש את מחליפת השאלות שלך, עצם יש את מחליפת השאלות שלך, זה מראה שאת לא ברור לך מה את רוצה לשאול. כן, שדרך כלל אני יכולה להסתכל להתכונן על עצמי, ולא כי אני בכלל ברור לי השאלה שאני שואלת את עצמי. שאתה שואלת, אני כן. מה את בעצם שואלת? כמו היא שואלת, מה זה כלום? מה זה השאלה הזאת? למה לא שאלת מה זה משהו? כאילו, מה, למה לי, כאילו, מה זה, מה את שואלת את זה בכלל? כן, שלפעמים אני חושבת שאני שואלת שאלה, אני כעיקרון נותן לך טיפ, את אף פעם לא יודעת מה את שואלת. עוד פעם, לא מדויק, לא מדויק, את אף פעם לא מבינה ב-100% את השאלה שלך. יותר מדויק, אין אפילו שאלה אחת בעולם שאפשר להבין אותה ב-100%. כל השאלות, אי אפשר להבין אותה ב-100%. כי אם מבינים את השאלה ב-100%, אין שאלה. קודם כל כעיקרון, לא משנה, זה שאלה באיזה נושא, בכל הקשר, בכל דבר. אם אתה ב-100% מבין מה שאלת, אז אתה לא יכול לשאול. אתה לא יכול לשאול. אין אפשרות לשאול משהו שמבינים אותו ב-100%. כזה הוא מחויב, ואז אין שאלה. מה את אומרת? מה לא ברור לך? לא ברור לי מה אני שואלת. מה את רוצה לשאול? אני לא יודעת אם אני רוצה לשאול. אבל אינת שואלת.
את אוהבת, האם אני רוצה לשאול? גם שאלה. אז בואי, תנסי לא לשאול. עכשיו, נגיד שמה, אז מה עשית ככה? כאילו, טוב, אני אשתוק? זה המשמעות של זה? לא, אני מנסה. כן, אוקיי. עכשיו, מה, איך את מנסה לא לשאול? קודם כל, אני מנסה ברמה שאני מכירה, לא לשאול, פשוט לא לשאול ממש שאלה ודיבור. אוקיי. אחר כך, אני אבדוק אם אני יכולה לשאול את השאלה של בתוך המחשבה שלי, שהיא לא בדיבור. אבל מה זה שאלה? השאלה זה חוויה. השאלה זה חוויה, זה תחושה, חסר לי משהו. שאלה, תכלס, זה משאלה. כל דבר שחסר לך הוא שאלה. איפה אוכלים צהריים? זה גם שאלה. מה אני אעשה בעוד דקה? זה גם שאלה. כל דבר זה שאלה. אני רוצה משהו, גם זה שאלה. גם אגיד, אני רוצה משהו, זה גם שאלה. זה השורש. שאלה, זה חסר לי מידע. אני רעב, זה חסר לי משהו אחר. אבל שאלה, מה המהות של השאלה? חסרה לי אינפורמציה. אז כל דבר שחסר לך הוא שאלה. זאת אומרת, עכשיו אתה יודע, חסר לי משהו, אז יש לך שאלה. ולכן נדחפו את המילה משאלה. כי הלב שלך שואל, כאילו, שואל את הדבר. לכן, כשאת אומרת, אני מפסיקה לשאול, האם בעצם כל הרצונות שלך נעלמו? יפה, אז אי אפשר להפסיק. את יכולה, חושב שאת צריכה להפסיק לשאול? לא, שתביני, כאילו, טוב, אני אפסיק לשאול. איך אפשר להפסיק לשאול? מה, עדיין יש לך סקרנות, עדיין את רוצה לדעת דברים, עדיין רוצה דברים. גם נגיד, אני לא רוצה לדעת שום דבר, אוקיי, אבל אתה עדיין רוצה משהו? גם שאלה. זה אותו שורש. כי הבעיה היא לא בשאלה, הבעיה היא שאת חובה שחסר לך את התשובה. זה שיש לך שאלה, זה לא בעיה. למה זה ששאלה זה בעיה? למה שאלות מציקות? למה שאלות מציקות? למה שאלות מציקות? בגלל החוויה של החיסרון שמלוות לשאלה. שמעלם שיש לו שאלות רע לו, לא בגלל שיש לו שאלות, בגלל שהוא רע לו מכך שהוא חווה שחסר לו משהו. זאת אומרת, הבעיה בשאלות, זאת אומרת, מחפשת תשובות, לא בשביל התשובות, אלא כדי להיפטר מחוות החיסרון, כדי להיפטר מחוות החיסרון שיש לך כשאת חווה שאלה. אז יש מישהו שיש דבר, חסר לי מזון, חסר לי כסף, חסר לי אינפורמציה. יש, אני מרגישה רע מכך שחסר לי טמפרטורה מתאימה, יש, אני מרגישה רע מכך שחסרה לי אינפורמציה. זה תחושה, היא תחושה טמפרטורה, תחושה של אינפורמציה. אמרתי לה, מילה תחושה על אינפורמציה, בכל זאת. ואת אומרת, חסר לי משהו. יכול להיות משהו, זה קוראים לו תחושה, למשהו זה קוראים מידע, חסר לך משהו. את בעצם רודפת לא אחרי המידע, את רודפת אחרי לפתור את חוויית החיסרון. ולהגיד, אני מפסיקה לשאול, אבל אתה לא יכול להיפטר מחוות החיסרון. גם בן אדם, גם בן אדם להגיד ש... בסדר, רק שתהיי מודעת, שלא לשאול, שלא לשאול, זה לא פשוט כמו שזה נדמה. לא חושבת שזה. אולי גם זה בעיה. אולי זה יותר מדי פשוט. למה לא חושבת שזה פשוט? זה מאוד פשוט. זה הכי פשוט, אין יותר מה זה. בסך הכל אל תשאלי שום שאלה, מה את רוצה? לא צריך לעשות שום דבר כדי לא לשאול. כדי לא לשאול, את צריכה לא לעשות משהו. נכון. תפסיקי לעשות, זה יותר, מה יכול להיות יותר קל מלא לעשות? נכון. נו. אם תחליטי, אני אשאל אתן לך טיפ, אם תחליטי אני יותר לא מתאמצת בשום דבר בחיים, שום דבר לא מתאמצת. שום נושא בעולם, גם אם. יפה. אני מתחייב לך שלא לך יותר שאלות. שום נושא. לשאול שאלה זה מאמץ. יש מאמץ שיוצר את השאלה. כן. הוא מאמץ קל. כן. לכן את לא חווה אותו כמאמץ. אבל לא די מאמץ. נכון. המאמץ להבדיל בין יש לאין. זה המאמץ הכי פשוט, כמעט לא מתאמצת, אפילו לא יודעת שאת מתאמצת, מרוב שאת מתאמצת, מרוב שאת רגילה להתאמץ. כי את תמיד מתאמצת, אף פעם לא לקחת חופש, את לא זוכרת שלקחת חופש. לא הרגל, זה הרבה יותר גרום הרגל כי זה תמיד. הרגל זה רגילה, לא, תמיד מבדילה בין יש להם. תפסיקי להתאמץ להבדיל בין יש להם, ולא תדע לך אותו שום שאלה. איך אפשר להפסיק, אבל זה תהליך חיצוני. אוקיי. מה הבנת? שכל כל שאני מתאמצת,
יש לך מאמץ קבוע שאת כל הזמן מתאמצת. לא בכל, שגם אם אני מתאמצת, יש מאמץ בסיסי שאומר אני מבדילה בין יש לאין, אוטומטי ברגע שהבדל בין יש לאין, נוצר שאלה יש או אין. ואתה בזאת זה אל תתאמצי, אל תתאמצי, אבל לגמרי, זה אומר, אני אפילו לא מבדילה בין יש לאין, כי תביני, המוח שלך, כשהוא מסתכל לפה, יש או אין. יש או אין. תפסיקי, לא רציתי באמת לצלפון, אני מנתח את זה. מה את מנתחת כל הזה, אני מי יש או אין? תפסיקי לנתח את זה. עכשיו דוגמה, מסתכלת לשם, אני שם או לא שם? אני פה או לא פה? תפסיקי לנתח כל הזה, אני יש אני, אין אני. למה את מנתחת? נגיד שמסתכלת לשם, אתה אומר, זה לא אני. ופה זה כן, עכשיו, זה קורה במהירות הבזק, אבל בעיקרון, לא אני, אני. כאילו, אני לא אני. איך אני יודעת שזה לא את? כי את התאמצת, רגע, יש שם חוויה של אני? לא, אין שם חוויה של אני. אוקיי, איפה אני? אה, פה, הנה, יש פה חוויה של אני. כל הזמן מנתחת אם יש או אין. כל הזמן, יש, אני, אין אני. למה את מנתחת? תפסיק לנתח אם יש אני, תפסיק לנתח. ואתה אומר, אבל יש רגע אחד שאני עושה את הניתוח הזה. יש רגע שאני עושה את הניתוח הזה, אני עושה את הניתוח באופן אוטומטי. את כל הזמן מנתחת, זה לא רגע, יש כל הזמן מנתחת. כל הזמן. נכון. כי אני מדברת על המצבים של זמן, אבל אני מסתכלת על משהו. בכל רגע את מנתחת, נכון. אני אומרת שזה קיים פה, וזה לא קיים. כדי לדעת שאין זמן את צריכה לנתח, כדי להרגיש זמן את צריכה לנתח. כל דבר שאני אגיד הוא ניתוח. כל דבר שתחווי, כל דבר שתחווי, תדעי, תרגישי. אני אומר לך אותו, שכל דבר שתדעי, תחווי, תרגישי, זה ניתוח. בעצם היא זה ניתוח, לא? איך מגיעים למצב שלא מנתחים? מנתחים את הניתוח. מה זאת אומרת? מנתחים, איך עובד הניתוח? למה אני מנתח לדברים ככה? מה גורם לי להבין דברים ככה? למה אני מבדילה בין דבר להיפוכו? מאיפה זה נובע? ואז מעצמו ייפסק גם כן הניתוח. לא נכון, למה? זה חלק מהתהליך. תנתחי תהליכים, עד כדי כך שתנתחי בסוף את הצורה שבה את מנתחת את התהליכים, עד שתגיעי לצורה שבה את מנתחת דברים באופן כללי, שזה להבדיל בין שניהם, ואז תנתחי גם את זה, ואז לא תבדיל בין שניהם. תהליך, סופי, אפשרי. אם לא תשיגי אותו, תמשיכי לרצות להשיג אותו. עד שתשיגי אותו, אין מה לעשות. זה מה יש, או שתשיגי אותו, או שאין לך מזה שאת לא השגת אותו. זה מה יש. הבנת? שזה בשתי המקרים. לא, מה זאת אומרת? את חושבת שיש, במקרה יש אפשרות להשיג את זה, במקרה את גם רוצה להשיג את זה, עד שלא תשיג את זה, יהיה לך רע מכך שלא השגת את זה. יהיה לך גם טוב מהיתרונות של לא להשיג את זה. אבל היא לך גם רע, החסרונות שלו להשיג את זה. אם תשיג את זה, לא ילך. מי יודע? אף אחד? אולי את יודעת, את לא יודעת שאת יודעת. טוב, הבנו? שאלה בקשר. כן, מה? אמרת וזה חוזר על שני מקרים. אני באת על מנהרת הזמן. אותו דבר גם כשאתה אומר, אני לא אני. אני כל פעם חוזר אותי השאלה אותי. תן לי לתת לך תשובה אחרת. אתה, יש לך בעיה אחרת בכלל. זאת בעיה ידועה, אבל גם אתה סובל בה, באותו בעיה. כשאתה שאלת קודם שאלה, אבל איך אני מפסיק להתאמץ? שאלת את זה? אמרת, איך אפשר להפסיק להתאמץ? לך את בין שלהם. אפשר להתאמץ. כן, אמרת, אבל זה רצוני. אני אסביר לך. אתה, שהוצאת את המילים, זה תהליך רצוני, לא חווית את זה. לא דיברת מחוויה. לא רק כשאמרת להבדיל בין יש לאין, זה תהליך רצוני. תסתכל, אמרת, להבדיל בין יש לאין, זה תהליך רצוני. אמרת את זה כמשפט אחד. להבדיל בין יש לאין, זה תהליך רצוני. לא להבדיל בין יש לאין. ההבדלה בין יש לאין, זה תהליך רצוני. מה אמרת? אמרתי, כשאני
כשאתה חווה כתובה לא לשאול. אל תסביר לי מה אמרת. לא, לא. מה אמרת? אני זוכר שכאילו אמרתי כתוצאה למה, אבל לא לתוצאה של יש להם. אני זוכר שאמרתי, כשאמרת על זה, כשאמרת כאילו על השאלה, אני בוא נדלג, זה לא משנה בכלל מה אמרת, מסביר בעיקרון, כשאמרת, יש משהו בסיסי בכל הסיפור הזה שעוד לא הבנת אותו בכלל. זה לא שלא הבנת, עוד פעם, לא דיברת מהחוויה עכשיו, במה לא דיברת מהחוויה? לא כשאמרת זה רצוני, זה לא רצוני, זה לא, לא זה הבעיה. מה זה להבדיל בין יש להן, אתה עוד לא מבין מה זה בכלל. כאילו, כשאני אומר, אתה מבדיל בין יש להן, אתה לא באמת חווה את המבדיל בין השניים, כי מי אתה חווה את זה, אתה בשנייה תפסיק לך, מה הבעיה? אז אל תסתכל הפוך ולא לא תראה את זה יותר, כאילו מה הבעיה? אתה אומר, אפילו אני מבדילה בין השניים, עכשיו, את עכשיו מבינה מה אני אומר באופן יחסי. כיוון אז כן, אבל אין יש כיסא, אין כיסא. אבל האם באמת, בכל מחשבה ומחשבה, את רואה וחווה בתוכה את ההבדלה שאת עושה בין מה שיש למה שאין, כשזה יקרה, תביני למה התכמנתי, מה זה להבדיל בין יש להם, אז בשנייה אחת תוכלי להפסיק להבדיל בין יש להם. זה לא משובח, מאוד פשוט. זה מאוד פשוט. ולכן, עכשיו אני אתן לך קיצור דרך לכל מאוד פשוט. התרגיל שלך, עד שהסתיימו כל התרגילים, הוא פשוט, אפשר להביא הרבה תרגילים, זה אחד התרגילים. התרגיל שלך זה בכל מחשבה שרצה לך במוח לזהות היכן במחשבה הזאת הבדלתי בין מה שיש למה שאין. עושה הכל. היכן במחשבה? לא, זאת אומרת לדוגמה. אני רוצה הדס, הבדלתי בין יש הדס לאין הדס, הבדלתי בין יש אני לאין אני, הבדלתי בין יש רוצה לאין רוצה. אוקיי, זה טעים לי, הבדלתי בין יש טעם לאין טעם, הבדלתי בין יש העדפה לאין העדפה. ככה, כל דבר, זה רק תהיה מודעת לזה. רק תהיה מודעת לזה, זה הכל. אבל, בכל אז רצוף. רצוף, כל פעם אני... כמה שיותר, אוקיי? כן, כמה שיותר, אבל השאלה היא במסה. כמה זמן במשך היום אתה מודע לכך שאתה מבדיל בין השלם? עכשיו תגיד, הרבה זמן. אבל מתוך הרבה, אבל זה הרבה זמן, ביחס למה? כי שעתיים במשך יום אני בזה, אבל יש 24 שעות, מה זה שעתיים? מה זה שעתיים? כל פעולה, אתה נוסע ברכב, אתה מזיז את היד ימינה, אתה מודע לזה שעכשיו הבדלת בין יש להן, כי אמרת פה יש לך פה רכב, כל פעולה, כל החלטה שאתה מציע, כל מילימטר של מחשבה, אני מבין את מה שאתה אומר, גם כשאני מבין, אבל אתה לא חווה את זה. בסדר, אבל אוקיי. לא יודע איך אני... כשאני הבנתי את זה, אתה אמור להתבונן לתוך המחשבות שלך. סבבה. מה זה אומר להתבונן לתוך המחשבות? לקחת תהליכים בסיסיים. שעשיתי את הדבר הזה, למה אני חושב ככה? עשיתי את הדבר הזה שאמרת, היה לי כאב ראש. כי זה ים. אני אומר אותך על... לא, רגע, תדעי, קודם כל, זה לא כשעשית את זה. כשעשיתי את הדבר שאמרת, כשעשית חלק מהדבר שאמרת. כשעשיתי מה שאני חושב שאמרת, אני... לא, אני בא מה שאני אמרתי, אבל זה חלק. כי לא משנה מה אמרתי, מי אתה עושה הכל, גם הייתי מסתדר. עניין של אינפורמציה ברגע. עניין של אינפורמציה. עניין של... כן, לא, פתאום... תראי, אצלך יש בעיה נוספת, יש לך הרבה בעיות, יש עוד בעיה. בעיה שאני לא החלטת, מה אתה רוצה? זה גם נכון. זה אולי השאלה... כשאני החלטתי מה אני רוצה, אז לא אכפת לי, לא יודע מה, לא אכפת לי מה מסביב, זה מה שאני רוצה, זה מה שאני בודק, זה מה שאני חווה, וזה מה שאני מוצא. זה הכל, לא התעסקתי בסיפור, לא אכפת לי משום דבר. אבל יש לי שאלה נוספת, לא. אבל בהקשר הספציפי הזה, לדוגמאות האלה, אתה פשוט אומר, תשאל את עצמך, מה ההבדל בין ימין לשמאל, כל דבר שאתה עושה? לא תשאל, לא תשאל, תהיה מודע לזה. תהיה מודע לזה. אבל ברמה של החלטה, ברמה, דוגמה, נגיד עכשיו אני עושה ככה עם היד, עכשיו זה פעולה רצונית. למה אני עושה ככה? כי זה משנה לי את התחושה. נראית אני מבדיל בין אם זה פה תהיה תחושה כזאת, אם זה פה תהיה תחושה כזאת, אם זה פה תהיה תחושה כזאת. עכשיו ברמה כזאת שאתה כאילו שם לב שכל פעולה אתה מבדיל בין השלן, אבל לא שם לב לזה פעם ביום. שם לב לזה באופן מסיבי, שאתה כאילו אתה קולט את זה. שאם שודדים אותך,
רע לך, לא מזה שאין לך, רע לך מזה שמבדילה בין יש להם. והיא מביא לך מתנה, טוב לך לא בגלל שנתנו לך, טוב לך בגלל שאת מבדילה בין יש להם, ועכשיו זה מלובש ביש רצון עם רצון, יש תשורה עם תשורה. כן, אבל אם עכשיו שולדים אותך, רע לך מזה שאין לך, או רע לך מזה שאת מבדילה בין יש להם, וממילא, בגלל שמבדילה בין יש להם, אז את אומרת, עכשיו יש לי או אין לי, ועכשיו יש לי רצון או אין לי רצון, ואז נהיה לך רע. מה מציק לך יותר? יש מבדילה בין יש להם, או זה שאין לך? מה מציק לך יותר? יפה. אם עכשיו מביאים לך משהו, מה עושה לך יותר טוב? זה שיש לך, או זה שבמקרה כרגע את לא מבדילה אולי בין יש להם? לא יודע, כאילו... זאת אומרת, כל החוויה היא מושתתת על יש ואין, או על דברים אחרים, לרמות אחרות של חוויה. זאת אומרת, שכל האנשים רע להם משהו. רע לי מזה שאין לי, רע לי טוב לי מזה שיש לי. עכשיו, תלוי ברמות, נגיד. אחת יכולה להגיד, רע לי מזה שאין לי בן זוג. כנס יותר פנימה, רע לי מזה שאני חווה שאני בודדה. יותר פנימה, רע לי מזה שאני לא אוהבת את עצמי. יותר פנימה, רע לי מזה שאני לא אוהבת את החיים באופן כללי. יותר פנימה, רע לי מזה שאני חושב שיש דברים רעים במציאות. יותר פנימה, רע לי מזה שאני מבדילה בין יש להם. דוגמה, עכשיו, זה בסדר שרע לך או טוב לך, כאילו, תפקידי כרגיל. אבל במודעות, את באמת מודעת ל... כאילו, איך את חווה, דרך איזה משק... מה יש לך איזה עדשות על העיניים? כאילו, את חווה את המציאות כרגע, יש, אין, יש, אין, יש, אין, אוקיי. רגע, יש לי את זה או אין לי את זה? איפה את תקועה? את תקועה בצורה חיצונית או שאת במבנים? אתן לך דוגמה, את קמה בבוקר. מה את מנסה להשיג? את מנסה להשיג צורות, או את מנסה להשיג התאמה בין מה בין היש להם? כאילו, כי אם מי שמודע לעצמו, קמה בבוקר, מה אני מחפש היום? להקטין את כמות הפער בין מה שאני חושב שאני רוצה שיהיה יש, לבין מה שאני חושב שאין. זה הכל, זה המשימה שלך. ודבר הזה ממשיך הלאה, זה לא, אתה לא, אין משהו ספציפי שאתה צריך להשיג אותו. אתה צריך להגיע למצב שתהיה התאמה בין מה שאתה חושב שיש, בין מה שאתה רוצה שיהיה. זה הכל. זה המשימה. עכשיו, אבל אפילו השאלה הבסיסית של מה אני רוצה מעצמי. מה אני רוצה מעצמי? משפחה, זוגיות, מה התקועה שבכלל? מה התקועה שבכלל? מי זה המשפחה וזוגיות? מה אתה משפחה וזוגיות? אז איך תביני מה יש לפני יש ואין? כי זו שאלה פילוסופית, מבינה? מה יש לפני יש ואין? אין הבדל בין השניהם, בסדר? זה מה שיש לפני יש ואין. זה אמר לך משהו? אמר משהו, נכון? יש בספר הזה, מה יש לפני יש ואין? אין הבדל בין השניהם. בסדר, אנחנו יודעים את זה, אוקיי? אתה רוצה לחוות את זה. אני מסביר, אם אתה אומר לעצמך, אני, מה אני רוצה מעצמי? משפחה, ילדים, זוגיות, כסף, בריאות, לא יודע מה. סבבה, אבל אז התודעה שלך דבוקה לרמות החיצוניות של המציאות. מה אני רוצה מעצמי? אני רוצה שתהיה התאמה בין מה שאני רוצה לבין מה שקורה. כאילו זה ברור, כאילו שזה מה שאת מחפשת, כאילו אם זה לא ברור, לך בינסטנטיבי. שלוש לפנות בבוקר, אני אומר לך, מה את רוצה? יפה, הנה, פספסת. יפה, זה הכל. לא משנה, במודעות שלך, את מודעת לזה של לישון או לא לישון, זה לא משנה? מודעת לזה שמה שמשנה זה רק אם את רוצה את זה או לא? את חובה את זה? שאם אני רוצה את זה? לא, האם ששולדים אותך, את חושבת שזה רע? עכשיו כן, אני חושבת שזה רע, אבל אם אני אעשה את זה... כן, לא, בסדר, זה מה שאני מתכוון, אוקיי, זה ששולדים אותך ברע, סבבה. השאלה, האם רע לי מזה ששולדו אותי, או רע לי מזה שאני מפרידה בין מה שיש לי למה שאין לי, ובין מה שאני רוצה למה שקורה, וכו' וכו'. זה לא מותר. זה דברים בסיסיים. קודם כל, למה רע לי? בגלל שזה לא מה שאני רוצה. למה טוב לי? בגלל שזה מה שאני רוצה. זה בסיס של הבסיס. תוסיף להיות כאן בין בסיס. אחרי שהבנו את זה, עכשיו, מה זה מה אני רוצה? לפי מה שאני חושבת שיש, לפי מה שאני חושבת שאין, ואז ממילא, הכל עכשיו מתנקז ליש ואין. כן, יש תהליך ספציפי. כן, מה אתה מבין אתה בעצמך? מה הבנתי? כן, לגביך, מה אתה מבין? כשאתה הולך ברחוב, אני חווה יותר מבחור. ולספרים לך ש-X, ואתה רוצה את הבחורה, מה עובר לך בראש? אני רוצה את הבחורה, או אני רוצה שתהיה תרם למה שאני רוצה להציעות? מה שאתה אומר?
זה מה שאומר לך בראש? אז למה אתה מחפש את הבחורה? למה אני מחפש את הבחורה? כן. זה ביטוי של הרצון שלי, אני לא יודע. למה אני רוצה, אני לא יודע. אתה באמת, אני רוצה לשאול אותך. אתה רואה את הבחורה. מה אתה חווה, שאתה רוצה את הבחורה, או שאתה רוצה שתהיה את המאמונה שאתה רוצה לבין מה שאתה חושב שקורה? מה אתה חווה, מה אתה מחפש? מה שאתה אומר לה, איך קוראים לך? מה אתה חווה, אני רוצה לדעת איך קוראים לה, או אני מנסה ליצור איזה התאמה ביני לבין המציאות, ו... באחוזים מסוימים, אתה צודק, באחוזים מסוימים אני חווה את מה שאמרת, באחוזים מסוימים אני חווה. איפה אתה יותר? תלוי מתי, אבל... אם אתה תהיה בפוקוס על הפנימי, אתה תנתב את עצמך למקום אחר, כי אתה תנסה לפרוץ את המנגנון. אני מרגיש יותר שאני נכנס את הפנים, אני מרגיש את זה... בסדר, אתה צריך לנסות לפרוץ את המנגנון. אני מבין, נראה לי שהבאתי. אני מבחינתי הגעתי למצב, אז בסיפור, ש... כאילו הבנתי שבסופו של דבר מה שאני מחפש את ההתאמה הזאת, וזה אומר שאם נתניה לי מיליון דולר, לא הייתי לוקח. כי הבנתי שזה לא הייתה לי כלום, כי אני אמרתי, זה לא משנה לי, כי בכל מקרה אני אליך לסונו בדיוק כמו עכשיו, למה להתאמץ להרים את זה? אותו דבר. אבל אז הפוקוס שלי היה למקום אחר, איך אני פורץ את המנגנון של היש בהן, מה, איך... זה לא... מה, לא, סליחה, לא, של הרוצה לא רוצה. איך אני פורץ את המנגנון של הרוצה לא רוצה, לא ידעתי שזה קשור ליש בהן. יש בהן נגיע אחר כך, פתאום, בגלל שיש בהן. סיפור אחר כך, אוקיי? קודם כל, מה גורם לי לרצות דברים? לפי מה אני רוצה? אז תהליך, מה פתאום, רגע, למה אני רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה את מה שיש, את מה שאין, מה שאני חושב ש... סיפור. אז בסוף אמרתי, רגע, מי אמר שיש? מי אמר שאין? אני בטוח שיש, בטוח שאין, אבל אני לא יודע כלום. וזה נגמר הדיון. זה נגמר הדיון. אני אומר לך, לא, אני אומר לך, בסוף, אתה לא יודע אפילו אם יש או אין. אם את היית שרה עם עצמך, לא היית יודעת יש או אין על שום דבר. אז איך את יכולה בכלל לשאול שאלות? תקשיבי, זה תהליך. תרצי, אני אביל אותך. לא תרצי, לא אביל אותך. בסדר? זה הכל. טוב, לך יש את שאלה? כן. מה השאלה? אולי זה פחות חווייתי, אבל אולי זה שאלה שלי כשאתה מדבר על הכיסא ועל הלביס... תגיד לי, אגב, לא שמעת תשובה לשאלה הזאת? אתה לא יודע מה התשובה? כנראה שלא. מה זה כנראה שלא? כנראה שלא, אם אני עדיין שואל. אם עכשיו הוא היה שואל אותך את השאלה הזאת, לא היית יודע לתת לך שום תשובה? היא אמרה, תקשיב, אין לי מושג, לא יודע מה להגיד לך, וואלה, צריך לשאול את עניין. זה מה שאתה אומר לו. באמת? אני לא יודע, מושג משאלה. מה זה אתה לא יודע? עכשיו הוא שואל אותך את אותו שאלה. אין לך שום שמץ של מושג, שום כיוון חשיבה על העניין? לא. אפילו לא, כיוון, משהו. כמה פעמים שאלתי את עצמי, אין עד היום שאלה שאולי נעזד לך תשובה. יש כבר את כל האינפורמציה כבר דוברה. למרות שמה שאמרנו עכשיו זה לא נכון, אבל אף פעם פורמלית זה נכון. לא, בסדר, יכול להיות. תקשיב, צריך להתחיל ליישם, דבר מהחוויה, תפסיק לעשות דאווינים, אל תבלבל את המוח, זה הכל. מה אתה חושב? יש לי עוד שאלה, אבל היא לא מהחוויה שלי. לא, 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 זה לא מהחוויה. מה אתה מבלבל את המוח עכשיו? כשאתה אומר יש תיסיים, לא, אתה אומר משהו בזה, אבל אני רוצה לשאול עוד שאלה. אפשר לשאול עוד שאלה? אתה לא. אסביר לך למה. למה? אתה יודע, אז עניתי לה. אוקיי. בסדר, אתה יודע לאיפה זה מוביל, בסוף צריך לעבוד. אז תתחיל לעבוד, זה הכל. הבנת? כאילו, אתה יודע, תפסיק לעשות דאווינים של, יש, עזוב, עבור את המוח. תתחיל לזה, בקבוק, מה אני רוצה אותו, למה אני רוצה אותו, תתחיל משם. עברה לקו. תתחיל, לך תחזור לכיתה א', תפסיק לעשות דאווינים של סופרמן, וזה הסיפור. את מבינה את הסיפור? אני אסביר לך מה הכוונה של מה שאמרתי לו. כי את עושה דאווינים של סופרמן. שזה טוב מאוד. רק חבל שזה רק סופרמן. אני צריך לעשות דאווינים של אלוהים. מבינה? עכשיו, את עושה דאווינים של סופרמן. מה זה כלום? כאילו זה הדבר האחרון שנשאר לך בחיים. לא מוטרדת מזה, לא מוטרדת מזה. אני כבר... איזו שאלה כזאת. מה זה כלום? בזמני חופשי, מה זה כלום?
זה שאלה, אתה יודע, תפלצנית כזאת, כן? כאילו, תכלס. זה באמת מה שמעסיק אותך? כי אם באמת היית שואלת מה זה כלום, אני בזמנו רציתי להבין מה זה כלום, באמת עניין אותי. המילה באמת עניין אותי לא מדויקת. זה לא באמת עניין אותי, זה עניין אותי. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, רציתי, והבנתי. אבל רציתי להבין את זה. מה הסיפור? כמו שהיה אחד שאמר שהוא רוצה לדעת מה ההבדל בין הנאה לסבל. אתה מכיר מי רוצה? הוא רוצה לדעת למה זה הנאה, ויש לו שאלות. הוא אומר, מי שייתן לו תשובה שהוא לא יוכל להפוך אותה, הוא ייתן לו 5,000 שקל. עכשיו, הוא עוד לא מצא את הבן אדם שייתן לו את התשובה. עכשיו, הוא לא רציני. למה הוא לא רציני? קודם כל, מה זה 5,000 שקל? אתה צריך להגיד אותו לך הכל. אבל הפשע הנוסף שלו, יש פשע נוסף. שהוא אמר, אני אתן לך את ה-5,000 שקל רק אם תיתן לי משהו שאני לא יכול להפוך אותו. הוא אמר, אני מוכן לשלם לך את ה-5,000. קודם כל, למה 5,000? אם ייתנו לך תשובה להנאה בסדר, שאתה תשתכנע 100%, תן, כאילו, מה אתה מתכנסה ל-5,000 שקל? זה מה שאתה, כאילו, מה הסיפור? יש, הוא יגיד, יש לי רק 5,000 שקל. לא נכון, יש לך כושר הסתכרות. הרי אם היו הורגים אותך, הוא שלמים גם לכושר הסתכרות, נכון? אז בבקשה, תתחייב לכל מה שאתה מרוויח עד המוות. למה רק 5,000 שקל? זה דבר ראשון. דבר שני, הבעיה יותר חמורה שלו, שהוא מוכן לסכן 5,000 שקל רק על תשובה שהוא לא, שתשכנע אותו. עכשיו, כשאני חיפשתי עצמי, הייתי מוכן לסכן הרבה יותר מ-5,000 שקל, הייתי מוכן לסכן את הכל, במלוא מובן המילה, תמורת משהו שיקרב אותי לפתרון, או שייתן לי את האופציה לחשוב שאני אולי בטעות דרך זה אגיע לפתרון. הוא כאילו אומר, אני מוכן לשלם, אבל אני כאילו מראש רוצה את תעודת ביטוח. מה זה הדבר הזה? אז אתה לא באמת רוצה. כי אם אתה באמת רוצה, אתה משלם את כל מה שיש לך, בשביל האופציה שאולי תירשם, שתהיה ברשימת המתנה. יש רשימת המתנה? שתן את כל מה שיש לך בשביל שתעמוד ברשימת המתנה. יכול להיות שלא תיכנס, או לפחות ברשימה, זה גם משהו. בשביל לשחד מישהו שאולי הוא יסכים להכניס אותך לרשימת המתנה. בשביל זה תיתן הכל. כן, כן, רוצה הכל. כשאתה באמת רוצה את זה, אז אתה בסוף מוצא את זה. זה כל הסיפור. אבל אם אתה אומר, טוב, אני יש לי איזו שאלה. תראה, אני מוכן לשלם, ברור, אני לא סתם שואל, אני אפילו מוכן לשים 5,000 שקל, אני מוכן לשים הרבה כסף, אבל רק אם תיתן לי את התשובה אני אתן לך את זה. איזה חשיבה מסוגרת זאת? זה כל מי שיחדש לי משהו בנושא, אני אתן לו 500,000 שקל. מה זה 50,000 שקל? מה זה 5,000 שקל רק אם ניתן לי את התשובה הסופית? הנה, אתה עושה טובה, מישהו עובד אצלך? מה הסיפור הזה? מבינת את הבעיה? זה הסיפור. את רוצה להיות מאושרת עד הסוף? נראה שכן. אז את לא צריכה להיות בזה עד הסוף. אם נראה לך שכן, אז לא חייב.